אייל על הגיטרה. על הרטלין, איך השם? מבטיח. לאחר שנים של קונפליקטים, התנגדות עזה ומאבק אקטיבי, יש לי מרשם לרטלין. אני בוחר או שלא בוחר, פשוט פותח בלספר, כי את הסדקים הראשונים קיבלתי הסדקים הראשונים בזה הופיעו כאשר מיכל שם בדוי שאלה במסיבה אם יש למישהו רטלין. פתאום מהחגורה של המורה או האבן בחומה, רטלין היה סקסי ופרוע. מה את אומרת? בטח זה פצצה. בהזדמנות הראשונה, והיו הרבה במקצוע, אספתי לי 2 כדורי רטלין 10 מיליגרם ושמרתי אותם בסוד אצלי זה זמן. והגיע הרגע, לקחתי רטלין. יום אחד בו הייתי עייף ומוטרד, ביום עמוס מטלות ופגישות, ואכן היה נחמד. לא משהו שאני זוכר, אבל נחמד. זכרתי שהיה שם משהו. ואז באחר צהריים מכונן, הייתי בבית לבד. הרמות דוחות על השולחן ואני דרוך ומוכן עם 10 מיליגרם. ולהלן התוצאות. ישבתי ב5, קמתי ב11. העיניים שלי אדומות ויבשות. על המחשב רשומים כבר 2 דוחות. ועוד מיילים וסיכומי פגישות נשלחו כבר, נשמרו. פצצה. שקמתי הייתי נפעם מההישג, עברתי לנוח, חשתי בכאב בטן מעצבן, אכלתי וישנתי כמו תינוק. בבירור שנערך למחרת הסתבר שלא היו שם שגיאות. דוחות מאורגנים. נו מה? הסתדרתי. פעם בשבוע ניקח כדור, end of קלטת. בין הספק של יומיים, סוף סיפור. פשוט. כן, הכי פשוט. למחרת תסתבר שזה לא פשוט. הלכתי אל רופאת המשפחה, אמרתי לעצמי, מכירה אותי, פסיכולוג, והיום מותר לרופא המשפחה לתת. אמרתי אמת, אך לא כך. היא שלחה אותי לנוירולוגית, אני איחרתי לנוירולוגית, כעסה לנוירולוגית, אמרה לי זה לא זה, אתה צריך בדיקות. אמרתי לא טוב, לא טוב, יש לי 20 דוחות לכתוב. תחילת שנה, עבודה חדשה, וכבר חודש אני רק בבריכה. לא נורא, לקחתי אוויר, אבל כבר הרגיש לי משהו לא נכון. וואלה, שמחתי על המציאות שהכתיבה לי להוריד הילוך, על הרופאה מעצבנת שאפשרה לי לעצור ולחשוב ולכתוב.
וואטסאפ, תגיד לי, תעלה את זה ביוטיוב, תגיד.